רציתי להוסיף משהו בעניין החתונות ולספר על חוויה אישית שהחזירה אותי למציאות. הייתי בגרמניה בחתונה דתית, בכנסייה, כומר חיתן את בני הזוג לצלילי האוגב, אחר כך הקרובים והחברים הלכו לבית בירה סמוך, שתו בירה, אכלו כמה סנדוויצ'ים והלכו הביתה, בזה נגמרה החתונה. לעומת זאת בישראל, מה אנחנו עושים, מה אנחנו לא עושים, כדי להסוות את העובדה שמדובר בחתונה דתית בעצם, בטקס דתי. אנחנו מביאים רב שהוא סטנדאפיסט בעצם כושל, אנחנו מוציאים הון תועפות על תזמורת, על אוכל שאחר כך נזרק לפח ואני לא יודע לאן הוא מגיע, על 1001 הסוואות וקישוטים שנועדים לנקר עיניים, ובעצם להגיד לעצמנו, אנחנו חילוניים, החתונה שלנו היא לא דתית. והכל כמובן שקר מוחלט.